תצעק לי מדי פעם. אם אתה אומר היי, אז הכל טוב. אם אתה עושה שתי תנועות, אז אני עוצר. בסדר, אורון? יוצר שנייה, איפה אתה? אוקיי, יוצר שנייה. נראה לך, מה? זהו, בגלל זה אני בדיוק רציתי לתת את הצ'אנס. כי הראש שלי הוא קצת מוטה למטה, נכון? כן. אוקיי. בסדר. אז תכף, מה השעה? אין לנו בעיה, יש לנו 9 דקות להגיע לשם, עושים את זה ב-3. תגיד לי כשאתה מוכן, איזה נוף מדהים מדהים. יאללה, יצאנו. Yeah.